קשורים בתקשורת למחשב הראשי, ומהמחשב הראשי יש לנו תקשורת למחשב בירושלים, וכל דבר שאני מתקתק כאן עובר אליהם, והם יודעים בדיוק מה אני רוצה. איך הגעתי לעבודה הזאת? בגיל 62, אחרי כ-37 שנות עבודה בחינוך, בהוראה ובניהול חינוכי. יצאתי לגמלאות, לקחתי חודש חופש, ממש חופש, עד שהתחלתי להשתעמם, והתחלתי לחפש מה לעשות. פניתי למתנ"ס ברמת אליהו, שם קיבלה אותי רכזת המתנדבים, והפנתה אותי למספר עמותות. ביניהם בחרתי את יד שרה, שהכרתי את המוסד הזה עוד מקודם, מציאות שהייתי צריך להשאיל לחותני עליו השלום. נתנו לי כמה אופציות, ביניהם את האופציה של ניהול המחסן. חשבתי על זה מספר ימים, והחלטתי שזה המקום. מקדיש בערך 20 שעות בשבוע לעבודה ביד שרה, ונהנה מכל רגע.